Que ten again, ten again. מאוד יפה, ten again. כן, תעבור דף. כן. ותן again עכשיו בפסנתר. יופי. הנה אבא יסדר לך את החוברת של התווים. ten again. כן. בדיוק, בדיוק, טה טה טה. בדיוק. מי זה עושה פה קונצים? נכון, כתוב טה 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 טה, שחוברת תווים. מה קרה לו? רוצה גם אתה לנגן? אני רוצה אתה מנגן קוראני? האמא מלאת הנחת. ומה אתה מבסוט? עכשיו אופק היא מנגן. אופק היא מנגן עכשיו. תפנה את הכיסא. הוא מבסוט מעצמו. קורני, עכשיו אופקי. איזה שאתה רוצה, אבל אחת. אתה רוצה לנגן לי. עכשיו אופק מנגן. האופק עכשיו, אתה ניגנת? עכשיו תור אופק. אוקיי, יפה מאוד.